כי כשהוא משקר אותם, הוא לא משקר את עצמו. ואז למה שהוא ישקר את עצמו אחר כך? אבל יש בן אדם שכשהוא משקר אחרים, הוא באמת מאמין למה שהוא משקר אותם. אבל אז הוא גם משקר את עצמו. בסופו של דבר, כשהוא שיקר את האדם האחר, עד כמה הוא היה מודע לזה שזה שקר? אם הוא בטעות חשב שזה אמת, הוא כבר נכנס לשקר של עצמו, אז הוא גם משקר את עצמו בדברים מכאן עד הודעה חדשה. אבל אם כשהוא שיקר את השני, הוא היה בפוקוס 100%, זאת האמת, זה השקר, זאת האמת, זה השקר. אז גם אחר כך מול עצמו הוא בפוקוס, מה האמת ומה השקר. אבל נדמה לי שקל ללכת לאיבוד בקטע הזה. מרוב שאתה, בוא נגיד שאתה משקר במודע... למי קל ללכת לאיבוד? למי קל ללכת לאיבוד? למי שמשקר את עצמו. כן, אבל בוא נגיד שגם משקרן במודע, מתישהו נראה לי קצת, אם אתה עושה את זה הרבה... תמיד, אתה מקצוען. כן. אם אתה מקצוען. סתם, בוא נדבר. מה הוא אומר? הוא אומר, אבל בן אדם שמשקר את עצמו, הוא קל מאוד ללכת לאיבוד, להתחיל להאמין לשקרים של עצמו. למה זה לא נכון, או מתי זה כן נכון? אם אתה שקרן מטבעך, אז אם אתה תשקר את עצמך, אתה מסוגל בטעות להאמין לשקרים של עצמך. אבל אם אתה איש אמת מאוד גדול, אתה יכול לשקר כמה שאתה רוצה ואתה לא תאמין לזה. אם אתה ממש איש אמת, אתה יכול לשקר ולא להאמין לזה, אפילו לא ליפול במלכודת של עצמך. אבל אם אתה לא באמת איש אמת, אלא אתה שקרן, דווקא שם יש לך יותר סכנה שתיפול בשקרים של עצמך. מה זו הפרקטית לגבינו? אם אתה איש אמת, שקר מה שאתה רוצה. את מי תשקר בעיקר? את עצמך. אתה יכול להגיד לעצמך, זה מחויב על דברים שהם אפשריים. אל תדע, אתה לא תיפול במלכודת כי אתה מספיק איש אמת. אבל אם אתה בטבעך שקרן, ואתה מסתבכת עם השקרים של עצמך, ואתה מנסה לצאת מהם, עכשיו אתה צריך להיזהר לא לשקר בשום דבר. בסופו של דבר, שאני אומר למישהו, לא, אל תשקר את עצמך, תצמד לאמת, תצמד לאמת, תצמד לאמת, זה בגלל שהוא לא איש אמת. אם הוא היה איש אמת, הוא היה יכול לקחת דברים יחסיים ולהתייחס אליהם בצורה מוחלטת, והוא לא יכול ליפול במלכודת, כי הוא פשוט כל כך איש אמת, שהוא יכול לקחת דבר אפשרי, להגיד שהוא מחויב ולא יקרה לו כלום. הבנת מה אני אמרתי? מי רוצה להסביר לו? אם אתה איש אמת, אתה פשוט לא יכול לשקר את עצמך, אתה לא יכול לעשות את זה. האמת, בסוף תפסה לך. לא, אם אתה איש אמת, אתה לא באמת יכול לשקר את עצמך. מצד שני, אם אתה איש אמת, זה אומר שאתה גם באמת יכול לשקר את עצמך. לא, זה אפשר, זה הפוך על הפוך שלא הבנתי. כתוב שאתה איש אמת, אתה לא באמת יכול לשקר את עצמך. אתה איש אמת, אם אתה כבר אומר משהו, אז זה באמת ככה. זה באמת. מה, איש אמת אומר משהו, זה באמת. השקרן לפעמים לא מאמין לעצמו כעודה שהוא שקרן. אבל איש אמת שהוא רגיל לזה שהוא אומר לעצמו את האמת, אז אם הוא כבר משקר, הוא גם מאמין שזה נכון. דווקא זה איש אמת הרבה יותר קל לשקר את עצמו. כי הוא אומר משהו, והוא אומר, זה האמת שלי. השאלה, מצד שני, השאלה אם הוא רוצה לשקר את עצמו, אחרת שזה מה שהוא רוצה. כאיש אמת. תראה, בשורה התחתונה, דווקא אומרים ש... אחרי שתדע אותה, אתה יכול לשקר כמה שאתה. אבל דווקא אומרים שהאמת היא... דווקא אומרים שיש את המשפט הזה... אין שכל, אין דאגות. נראה לי שזה... למה? מתי אין שכל? כשאתה יודע את האמת. אם תדע את האמת... כשאתה יודע? נכון, מה חשבת? כשאומרים שכל, אין דאגות, אומרים שאנשים טיפשים. יש פחות דאגות. מה אתה חושב, שהאמת זה דבר חכם? אני יכול... זה דבר חכם. כל אם... דבר שחכם הוא לא חכם. לא, אבל אתה יודע, אבל זה זה, אז אתה יודע, חושב שהוא חכם או טיפשי? אני לא חושב שזה חכם או טיפשי, זה שוב, זה זה, אני לא יודע. אז אני מגלה לך, אז אני מגלה, אתה יודע מה האמת האמיתית? לא. אתה יודע למה אתה לא יודע אותה? כי נראה לך מאוד טיפשי. עכשיו אם אתה תצליח לחשוב בצורה כל כך מטופשת שאין הבדל בין דבר להיפוכו, ומה, אתה לא רואה הבדל בין דבר להיפוכו? לא, לא רואה. מה, אתה כל כך טיפש? לא יודע מה אתה טיפש. מה זאת אומרת? כל פעם שיש ואין, אין הבדל, אין דבר להיפוכו. אז זה לא טיפשי בכלל, לדעתי. פשוט קשה מאוד להפנים את זה. למה קשה להפנים את זה? כי זה נראה טיפשי מדי. לא, כי חינכו אותנו, או שאנחנו חינכנו את עצמנו כל החיים שלנו למשהו אחר. מי זה אותנו? מי זה אותנו? אותי, אותי, אותי. אותי, אותי, אותי. כל הסוג דם כל נמצא. אם היית רואה מישהו, אם היית רואה מישהו, אם היית רואה מישהו שאומר לך שלא אכפת להם, יש לו, אין לו, לא היית אומר שהוא משוגע. לא, ממש לא. אתה אומר שהוא חושב הרבה יותר נכון. עכשיו אתה ברחוב הולך, אתה ברחוב הולך ורואה הומלס. אתה רואה מישהו שעוצר ואומר, הומלס ככה שוכב, וזה... לא, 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 ממש... רגע, תעצור רגע, אתה רואה הומלס. אתה רואה מישהו שעוצר לידו עם רכב, מוציא ערימה של שטרות, מביא להומלס. והומלס אומר לו, עזב אותי, לוקח את הכסף וזורק. מה היית אומר להומלס הזה, שמה הוא?
לא הייתי משהו משוגע. לא הייתי משהו משוגע? לא. רגע, ואז היית רואה את ההומלס הזה, הולך לאנשים ומשיך לבקש שם כסף. היית אומר, אני אומר לו, תיקח את הכסף, הוא אומר לך, לא, אבל מה זה ייתן לי? מה זה ייתן לי שיהיה לי כסף? אתה אומר לו, מה, אבל מה, אתה לא רואה שזה... אבל היית אומר לו, אבל זה דבר, והיפוכו, כי מצד אחד אתה אומר שאתה רוצה את הכסף, אתה ממשיך לאסוף אותו, מצד שני אתה אומר שאתה לא, שהכסף לא ייתן לך כלום, זה דבר והיפוכו. אז אני לא יודע מה זה חשוב טיפש. הוא אומר לך, מה דבר והיפוכו? אל תבלבל לי את המוח בדבר והיפוכו. אני אגיד לך, אני לא חושב שהייתי חושב שהוא טיפש או משוגע, אבל אני מודה שלא הייתי מצליח להבין אותו, כאילו מה הקטע שלך. אוקיי, אז הבשורה הטובה היא שכשאתה לא מבין אנשים, אתה לא אומר שהם טיפשים. אוקיי, זו בשורה טובה. אף על פי כן, אני אומר לך שיש דברים שהם ומצד ש... בכל מקרה, בשורה התחתונה, הדבר הכי חכם הוא כל כך חכם שהוא כבר נראה מטופש, וכשתבין אותו, אז אין שכל ואין דאגות. אתה הבנת? השורה האחרונה, המשפט האחרון מטופש. מגרר הכי אמיתי ומטופש. בוא נניח שיש לך שני רצון. בוא נניח... הדבר הכי חכם, זה יש שהוא הכי מטופש. ואיפה כשתבין אותו, לא רואים לך יותר בעיות. אבל איפה הטיפשות פה? אתה שמעת פעם משפט יותר מטופש מלהגיד שאין הבדל בין דבר להיפוכו? יש משהו יותר מטופש מזה, אבל זה הדבר היחיד שלא נכון, שבטוח לא נכון. אם היא תומך, מה הדבר האחיד? לא, לא מסכים לך, גיגי. אם היא תומך, מה הדבר האחיד שאתה יכול לבטוח שהוא לא נכון? שאחד שווה אפס. נכון, זה בטוח לא נכון. הכל, תגיד, אולי 1 שווה 3, 1 שווה 8, אבל 1 שווה 0. זה בטוח לא נכון. אה, מבחינה עובדתית מתמטית זה לא נכון. איך עובדתית מתמטית? זה נכון. אם עכשיו יש לי שני ידיים, יש לי שני ידיים. מה זאת אומרת, כאילו, אין לי 0. אולי יש עד 1. לא, 2, 1. זה עוד אפשר להגיד אולי, אבל להגיד אולי אין לך ידיים בכלל. תגיד טוב, אולי אני בכלל ידיים, ולהגיד אולי בכלל אין הבדל בין יש ידיים לאין ידיים. זה לא אומר שעדיין יש... אין הבדל, אין הבדל. במבחינת הטוב של זה או הרע של זה, אבל זה ששני ידיים זה אי אפשר... מכל בחינה, מכל בחינה אין הבדל. זה בכלל להגיד שיש לך שתי ידיים, להגיד לך ידיים, זה להגיד את אותו דבר. אז אני לא יכול להבין. לא הייתי אומר שזה טיפשי, אלא הייתי אומר שאני לא מבין את זה. לא הייתי אומר שזה טיפשי, כאילו. אוקיי. אתה לא מבין את זה. לא משנה, ברמה הלוגית, מישהו שהוא מאוד חכם, בשלב מסוים הוא כבר מתחיל לראות ביניך משוגע, זה אתה מבין? כן, אני מבין את זה מאוד אפילו, ממש מבין את זה. אם עכשיו לא חוצה, כמו למשל שבא ון גוך וחתך לעצמו את האוזן, ועם השנים התברר שהוא גאון ולא משוגע כמו שחשבו.